אבנר, זוכר מה יש בשניים ביוני? יום הנישואים שלנו. לא. יום הולדת שלך? מה פתאום? יום האם? אבא, תרגיל העורף הלאומי. צריך רק להיכנס למרחב המוגן. אז לא צריך פרחים, נכון? בשניים ביוני כולנו משתתפים בתרגיל העורף הלאומי. בישמע ההזעקה ב-11:05 בבוקר וב-7:05 בערב, ייכנסו למרחב המוגן הקרוב ובדעו שאתם מוגנים.